שלום יוטיוב, אנחנו עושים סרטון של לימוד בחינם, אבל למרות שלא הגענו ל1,000 עוקבים, אבל עדיין מרוב או ל1,000 לייקים בסרטונים הקודמים שלנו. נכון, אבל לא נורא, אנחנו שנייה, רגע. עדיין שנייה, יש לך רגע. אנחנו עדיין הולכים לעשות לכם לימוד בחינם. תראו, אוקיי, שביקבק. אני מראה להם את זה. שביקבק. שנייה, עברית. תעתיקו את זה לדף. תעתיקו את זה לדף, תשובו ותעתיקו את זה לדף. או שלכם זיכרון טוב. אמילי. אורי. זין 2018. כן, סיסמה אני עושה על שיראו, יופי. עכשיו רואים? 2018. אבל אני לא מסכימה להחליף סיסמה, אוקיי? כן, אנחנו לא מסכימים. שכולם שזה לא... אם אתם מחליפים סיסמה, אמא שלי עורכת דין והיא תתבע את ההורים שלכם. נכון, ואז תסדירו את הסיסמה הרגילה. או שהיא תתבע אתכם. ושלח. נכנסנו. אין לו כלום, אתם הולכים... אין לו מייל, נכנסנו, ואתם גם מוכנים לו. אתם בוחרים לו דברים, אין לו כלום. אוקיי, אמיל, להפסיק את הסרטון? טוב, יאללה וביי. ביי.